כדי שאם מישהו יצליח לפגוע בשני, שהשני לא יקום. ומה הבעיה? שהשני יש לו גם מיגון קטלני. תבין טוב, עכשיו תראה ברצינות, תראה. אתה לוקח את אחד הצדדים של המטבע, ואתה אומר, אוקיי, מה האמת? תגיד, מה אני רוצה? את זה. אוקיי, מה אני רוצה? את זה. עכשיו שים לב. אם אתה מאמין למישהו מהם, הלך עליך. אם אתה אומר, תקשיבו, אני לא אכפת לי מה תהיה האמת. מבחינתי זה צודק, מבחינתי זה צודק, אבל אני לא מאמין לאף אחד מכם, אני רוצה ששכנעו אותי. עוד פעם, שים לב, זה לא, טוב, טוב, אני מאמין לך, לא מאמין לך בכלום. עוד פעם, לא אכפת לי לחשוב, לא אכפת לי לגלות שאתה צודק, אבל אני גם לא רוצה להאמין לך, אני רוצה לדעת מה האמת. ואז אחד אומר לך, נגיד, אני רוצה שיאהבו אותי. אחד אומר, אני לא רוצה שאהבו אותי, לא אכפת לי אם יאהבו אותי או לא. ואז מה אתה צריך לעשות? נגיד, לדוגמה, אני רוצה שאהבו אותי, למה אני רוצה שאהבו אותי? כי משהו. אני לא רוצה שאהבו אותי, כי משהו. אוקיי. ואז אתה מתחיל להמשיך, אוקיי. נגיד, אני רוצה שאהבו אותי כי משהו, אתה שואל על זה, ולמה את זה? מי אמר שזה נכון? כאילו, הרעיון אומר שכדי לסיים את המריבה הזאת, צריך לבדוק את השורשים של הטענות. יש טענה שאומרת, חשוב שיעבור אותך. יש טענה שאומרת, לא משנה אם יעבור אותך או לא. איך הוציא מהלופ? על ידי שאתה חוקר את השורשים. למה חשוב שיעבור אותי? כי. למה לא משנה אם יעבור אותי או לא? כי. אוקיי, עכשיו נכנס עוד לשורשים. על הכי עצמו, את הכי עצמו אתה מסתכל בקטנה, ומי אמר שזה נכון, מי אמר שזה נכון, מי אמר שזה נכון, וכך אתה מעמיק, עד ששניהם נעלמים. אבל אם בדרך אתה אומר, טוב, טוב, בסדר, אין לי כוח, אני מאמין לך, מאמין לך, אז למצלך הגרוע, אתה מאמין לשתי דעות מנוגדות. נגיד לדוגמה, בוא ננסה למצוא משל. נגיד ששני משוגעים רבים. אחד אומר לך, אחד אומר לך, נגיד, אתה צריך לקחת את התרופה הזאת, ואחד אומר לך, אתה צריך לקחת את התרופה הזאת. ואתה לא צריך בכלל לקחת שום תרופה. אבל הם מתחילים לריב מה אתה צריך. אבל אתה לא צריך בכלל. אבל אם אין לך כוח לריב איתם, ואתה אומר, טוב, טוב, מה אתה אומר שאני צריך? בסדר, אז הוא אומר לך, לא, אבל אתה לא צריך, צריך לקחת תרופה אחרת, ואסור לך לקחת אותם, כי היא תרופה. זאת אומרת, תקשיבו, בוא נבין פעם אחת אמין, מה אתה אומר, שאני צריך? מי אמר שאני צריך? אין לי בעיה, אתה אומר צריך מקובל, אבל מי אמר, אתה לא מאמין לך יותר, אני לא מאמין לכלום, מי אמר שאני צריך? מה אתה אומר, שאני צריך משהו אחר? מי אמר? אם אתה חוקר את זה לעומק, אתה יוצא משני, שניהם הולכים להזזל, נגמר, הם לא מציקים לך יותר. מה אמרתי? בסוף זה כבר לא משנה אם זה ככה או ככה. אבל אם אתה מאמין להם, אז למזלך הגרוע, אתה גם מאמין לשתי דעות מנוגדות. עכשיו, מה קורה לביום שמאמין לשתי דעות מנוגדות? כן. אבל אם אתה אומר, אני לא מאמין לאף אחד מהם, אז שניהם לא קיימים. כי נגיד לדוגמה, אני לא צריכה שהוא יאהב אותי. למה? למה, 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 למה? אני לא אכפת לי מהר אותי, אלא למה, למה? לא, כל דבר, אתה מזעזע את הכל, אז בסוף כל הדעות המנוגדות מתבטלות, כי כל הדעות מתבטלות בכלל. אז אתה הבנת? לאן אמור להגיע בסוף העץ הזה? בסוף העץ למקום שזה כבר לא, שאתה תבין שזה נכון לומר ככה ונכון לומר ככה בדיוק באותו מידה, וזה לא משנה בכלל. אתה אפילו לא תבין מה ההבדל בין האפשרות הזאת לאפשרות הזאת. לא יודע, אני מגיע כל הזמן לקיים ולא קיים. תגיד לי, אתה שאלת אותי? אל תלך איתי לאיפה אתה מגיע, אני אומר לך לאיפה אני הגעתי. אבל אני שואל, זה המקום הנכון או שזה לא? זה סיים לך את הלופ? לא. יפה, אז תמשיך. עוד פעם, תבין, עוד פעם. נגיד, אני רוצה להיות קיים, אני לא רוצה להיות קיים. נניח, נניח. למה אני רוצה להיות קיים? כי. למה אני לא רוצה להיות קיים? כי עכשיו תקשיב, מתי אתה נפסל? אם אתה אומר, טוב, נו, בסדר, יאללה, שיהיה. לא, אבל אני חוזר... אין בסדר שיהיה. לא, אבל אני חוזר על אותם שלבים... זה כמו נגיד שמישהו מנסה לדחוף לך איזה מוצר, ואתה לא צריך את המוצר. הוא אומר לך, תחתום לי על הוראת קבע לכל החיים, שיש לנו גישה לחשבון בנק שלך, מתי שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים לקחת כסף. אתה אומר, אבל אני לא צריך את המוצר. לא, תראה, אתה צריך, ובסך הכל אתה אומר, אבל אני לא צריך את זה. הוא משגע אותך, משגע, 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 מתקשר וזה. סוף אומר לו, טוב, תקשיב, תן לי לנוח. כך, מה לחתום, איפה חותמים חותמים, ואז אתה כאילו מקבל שקט, ועכשיו פתאום מתחיל להעלם לך כסף מהחשבון. נגיד בחקירה, נגיד משאים אותך ברצח, שלא ביצעת אותו, אז מתזזים אותך, וזה אומר לך, נכון שרצחת, נכון שככה, נכון שככה, כאילו גם אומרים לך מה רוצים שתגיד, ואז אתה כבר כל כך עייף, כבר כל כך מוטש, שאתה אומר, טוב, בסדר, מה אתם רוצים? רצחתי, איך נשחזר? תביאו, נשחזר. ואז אתה מנסה להמציא, רגע, לא, לא, נכון, לא רצחתי ככה, רצחתי אחרת.
ואז אומרים, הנה, עכשיו יש לנו את הווידאו שאתה אמרת שאתה פושע. עכשיו, הרבה שנים נציק לך. אבל אם היית אומר, לא משנה מה יקרה, אני לא מודה. לא משנה מה יקרה. זה סיפור כזה, נכון? אבל אם היית אומר, לא משנה מה יקרה, אני לא מודה, ומתעללים בך, משגעים לך, אומרים לך, תודה ונעזוב אותך, תודה ונשחרר אותך. רק תודה, תודה, אנחנו לא רוצים להציג לך, אנחנו בכלל רוצים את טובתך. ככה זה עובד. אנחנו בכלל רוצים את טובתך, אנחנו רוצים לעזור לך, אנחנו לא מאשימים אותך, אנחנו יודעים שזה לא זה, תודה, אנחנו יודעים שלא התכוונת, אבל נכון שעשית, עשינו את התעתע בך, והיית אומר, לא, אם זה האמת, מילא, אבל זה לא אמת, לא מודה. בסוף, יעזבו אותך, יגידו, אין מה לעשות. אבל אם אתה תודה בשביל שלא יתעללו בך, עכשיו תחכה, מה יקרה אחר כך? זאת אומרת, אם בא אליך מחשבה ואומרת לך משהו, ואתה אומר לה, רגע, מי שלח אותך לפה, את המחשבה הזאת? אתה מתחיל לבדוק, אז בדרך, והיא מציקה לך וזה, וזה אומר, אין לי כוח לריב, יאללה, מה את אומרת מחשבה? שאני רוצה את זה? בסדר, אני רוצה את זה. אוקיי, כאילו ניצלת מהקונפליקט של החקירה, אבל עכשיו נכנסת לקונפליקט חלק, עכשיו אתה רוצה משהו, ולמזלך, גרוע גם כן, גם באה המחשבה הפוכה. אתה מבין, זה הקטע. כאילו, זה עוד יותר גרוע מזה. זה כאילו כמו נגיד שחתמת הסכם קואליציוני עם שתי מפלגות שרוצות אחד הפוך מהשני. לא לך כוח לנהל מסע במתן. עזוב, מה אתה רוצה? כמו בא בסרט חגיגה בסנוקר. מה אתה רוצה? את הבת? אין בעיה. מה אתה רוצה? את הבת? בסדר. בסוף שני נפגשו באותו שולחן. נכון או לא? לא לך כוח לריב איתם. עכשיו יש ברדק יותר גדול. אז מה הוא אמר להם? אז מה היה בסופו של דבר? אמר, אתם תריבו עכשיו על כל הקופה. מי שלוקח, לוקח גם את החוב וגם את הבת הרב. רגע, ומה... לפעמים אני מגיע ללופ של התשובות, כאילו, לשלב שכבר הייתי בו, כאילו... של למה, ואתה כאילו מתחיל לחזור על עצמך. כן. כאילו, למה אני רוצה את זה? כי זה עושה לי טוב, למה זה עושה לי טוב? כי אני נהנה מזה, למה אני נהנה מזה? כי זה מרגש אותי, למה זה מרגש אותי? כי זה עושה לי טוב, כי אני רוצה את זה. אתה צריך לחדור אבל לעומת, לא ללכת לבוא. אז אתה לוקח את כל, אז מה שאתה צריך לעשות זה קודם כל לקנות אייפד. למה? תשאל למה. מה גם באייפד? אם יש אייפד, אתה יכול להתקין אפליקציה שהוא יש לו. אז אפליקציה אתה יכול להתחיל לרשום את התרשימים האלה, ואז אתה רושם למה, כי ככה, למה, כי ככה. אם אתה רואה שאתה פתאום חוזר על עצמך, אתה עושה סטופ, האפליקציה כאילו לא נותנת לך לעשות חיבור למשהו שכבר עשית קודם, ואז עכשיו אתה צריך להקיף את הכל בעיגול אחד גדול, אחד החוצה. למה זה עושה לי טוב ואני רוצה את זה וזה גורם לי ליהנות וזה כאילו, את כל זה תקיף בלמה, אחד גדול. הוא יסביר לך. ואז לא תבין גם מה זה... אייפון זה גם בסדר. בסדר, בסדר. סתם זה. גם נייר זה מספיק טוב, אוקיי? לא, לא הבנתי, כאילו, מה קשור להקיף את הכל? כשאתה נכנס ללופ, אתה צריך להקיף את כל התשובות בעיגול אחד ולשאול עליהם את הלמה, או האם זה מחויב. האם הטענות האלה מחויבות? על כל התהליך, ביחד? הגעת למסקנה. אתה יודע לך, האם אני בטוח שהיא נכונה? אם אני לא בטוח שהיא נכונה, למה אני אומר שהיא נכונה? יש לך טענה הפוכה, האם אני בטוח שהיא נכונה? אוקיי, וכשהתשובה היא לא יודע מה עושה, מה... אם אתה לא יודע, אז אל תשקר ותגיד שזה ככה. נראה, אתה סובל, תשובה. בן אדם סובל, תשובה. נניח, בין שתי אפשרות, אני לא יודע. ואתה מאמין להם למרות שאתה לא בטוח שהן נכונות. מה זאת אומרת, מאמין להם? אתה בטוח שהדעה הזאת נכונה? נגיד, שאלת למה, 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 וואלה, לא יודע. אוקיי, ואתה עדיין חושב שהיא נכונה למרות שאתה לא בטוח שהיא נכונה? אז תסבול. בסדר. מה אמרתי לך, תנאי ראשון? אל תאמין אם אתה לא בטוח שזה נכון. זה הדבר הראשון, זה החשוב ביותר. אם אתה מאמין למחשבה למרות שאתה לא בטוח שהיא נכונה, אתה סובל. אני צריכה תמיד, כאילו, בעניין הזה תמיד צריך להעלות את הכל על פני השטח. זאת אומרת, אם יש לי... אני נכנסת מיום ואני שואלת למה, והרגש אומר לי ככה וככה, זאת אומרת, אני צריכה, ויש דברים שאני... מה דוגמה? בוא ניתן דוגמה, זה דוגמה. אני לא יודעת אם בא לי לתת דוגמה. רגע, אבל בסוף תמיד לא יודע, לא? תמציא לי דוגמה, נו. אם תשאל בלי סוף למה, למה, אתה בסוף תמיד לא יודע. אפילו שאתה לא יודע, אתה... זה לא נכון. זה לא נכון, אתה אולי מתכחש לזה. למה? אתה ממשיך, כי אתה פשוט ממשיך לשקר, סתם. למה לשקר? אולי פשוט בא לך לסבול וזהו.
זה לא כל כך משנה למה, למה זה, זה מה שמשנה שתראה שיש לך את האופציה לא להאמין לזה. מה זה אופציה לא להאמין לזה? תראה, נגיד שאתה חושב שיש פה פיל. נגיד שמישהו אומר יש פה פיל. טוב, למה אתה חושב שיש פה פיל? כי אני מרגיש שיש פה פיל. למה אתה מרגיש שיש פה פיל? כי אני רואה השתפות של פיל. למה זה? וואלה, לא יודע. אוקיי, ואז הוא אומר לך, אבל יש פה פיל. אבל למה, למה, למה? אם אתה תעשה את זה איתו מספיק פעמים, הוא יגיע לנקודה של בחירה. שעכשיו אני יכול לבחור להאמין לזה ולשלם את המחיר, או לא להאמין לזה. כי אם אתה לא שואל את הלמה, אז אתה בכלל חושב, אין לי בחירה, אני חייב להאמין לזה. למזלך הגבוה, אתה גם אומר לי שתי דעות מנוגדות. אבל אם אתה תשאל את הלמה, אז אתה תראה שיש לך בחירה. אוקיי, וואלה, הבנתי, נכון, לא חייב להאמין לזה. לא הבנתי. היא תסביר לך. זה המקום בצד עד מה זה אמונה. היא תסביר. ש... אני עכשיו מרוכזת. מרוכזת, מרוכזת. אתה שואל למה, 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 ו... זה נכון מה שאתה הולך להגיד. מה? נו? אתה שואל, אתה שואל למה, אתה נכנס קצת יותר לעומק, ו... טוב, לא, אני לא, אני לא מרוכזת, נו. טוב. אני לא יודעת. נו, נו. מי יסביר? מה, כזה כזה של הלמה? לא, מה שאני אמרתי לו עכשיו. של הלמה, כן. שברגע שאתה שואל, מאפשר לעצמך לשאול את הלמה, אתה נותן לעצמך אופציה להטיל ספק במשהו. אתה נותן לך את הפתח לא להאמין לזה, לא להיות קשור לזה. אז אני שואל למה אני רוצה לאכול. רגע, מה הבנת בכלל? לפני כן, מה הבנת? אין איזה בעיה. אבל זה לא מדויק. עוד פעם, יש בן אדם שאומר, אני חייב שאהבו אותי. בוא נלך על הפשט, על צד אחד. אני חייב שאהבו אותי. ורע לי מזה שלא אהבים אותי. למה אתה חייב שאהבו אותך? כי למה אתה חייב שאהבו אותי? כי למה, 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 למה? לא יודע. אבל דרך כל זה צריך להתמודד עם כל ה... השאלה היא שנייה, השאלה היא... נכון, השאלה היא כמה אתה חווה את הלא יודע. יש, לא יודע, לא יודע, אבל אני חייב שאהבו אותי. יש, לא, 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 למה, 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 למה? בסוף אתה תגיד, וואלה, אני באמת לא יודע. כלומר, אתה באמת לא תדע. עכשיו, כשבאמת לא תדע... ואיפה זה כאילו, אני לא מרגיש שזה מקדם אותי שאני מגיע ללא יודע. תקשיב רגע, מה אמרתי? כי הגעת ללא יודע מזויף. כן, אני לא יודע, אבל אני רוצה. מה זה לא יודע? אתה עוד איך יודע, אתה לא באמת לא יודע. אתה מסתיר אינפורמציה. למה אני מסתיר אינפורמציה? אתה רוצה שאני אחקור אותך ונראה שאתה מסתיר אינפורמציה? כן, כן. אחר כך אני אחקור אותך. לא, אבל זה לא נכון מה שאתה אומר. אני באמת מגיע ללא יודע. אני מרגיש כאילו שזה בכלל לא התקדמתי בשיט. אבל איך אפשר לדעת שזה לא יודע? אוקיי, ואתה חייב שתרצה שיעברו אותך? המטרה היא להראות לך, המטרה היא, שים לב, המטרה זה לא לגרום לך להגיד, אוקיי, לא יודע, לא רוצה. המטרה היא שתהיה לך את האופציה להגיד, אוקיי, אני לא באמת יודע למה אני רוצה את זה. או במילים אחרות, אני מבין שאני לא חייב לרצות את זה ואני סתם רוצה את זה. אני מבין שאני לא חייב לרצות את זה ואני סתם רוצה את זה. ועכשיו, יש לי בחירה. אם באמת הבנת את זה, יש לך בחירה. אז אתה יכול לבחור לרצות את זה, אתה יכול לבחור לא לרצות את זה, כי זה כבר לא מחויב הרצון. אני לא אומר לך, אל תאמין לרצון. אני אומר, תבין שהוא לא מחויב. אתה רוצה להאמין לו, תאמין לו. זה כאילו קצת מזכיר לי את הדוגמה עם האוכל. שאם אני אשאל את עצמי למה אני רוצה לאכול, אני מגיע ללא יודע, אבל אני עדיין לא את האוכל, אני רוצה לאכול, מה לעשות? ומה זה שונה מה שאתה אמרת מקודם? תשובה. למה אתה רוצה לאכול? לא יודע. האם כשאתה אומר אני לא יודע, האם בעצם נתת את כל מה שידוע לך על הדבר, או שיש עוד אינפורמציה שאתה יודע שלא הוצאת אותה החוצה? מה האמת? כמו למשל הוא רעב? כמו לדוגמה, אני לא רוצה שיהיה לי כאבים, כמו לדוגמה, אני מפחד שיהיה לי כאבים, אז אני לא רוצה לחיות, ואז אני אתאבד, ואז אני שישארו לבד, או כל מיני כאלה, יש מלא פחדים. נכון, לא, נכון, לא צריך. אבל עדיין למדת זה, אני לא יודע, אבל. מה את רוצה? תגידי לי, זה גם נוצר, נכון? שנולדת, נולדת בלי זה באופן יחסי, נכון? אם צברת כל כך הרבה חובות, עכשיו צריך לשלם אותם, אני צריך לשלם את כל החובות. אבל גם צברת אותם לאורך הזמן. כאילו, אבל אם... אחד אכל, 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 השמין, ואומר, מה, עכשיו אני צריך להוריד את כל המשקל? לא, אבל זה נכון שאתה... צריך לגעת בכל מיני דברים שאני לא, למשל, לא רוצה לגעת. בלמה, למה, למה, למה. אז פה בעצם אני מתקילה את עצמי. את יכולה לסבול מזה שאת לא יודעת. אז פה אני מתקילה את עצמי, כן? נכון, אמת. אוקיי, אני צריכה לדעת את הדברים. כי הוא לא באמת לא יודע. שהוא אומר לא יודע, זה כאילו. אוקיי.
לדוגמה, למה אני רוצה לאכול? דוגמה, למה אתה רוצה לאכול? לא רוצה למה רעב. אתה רוצה לאכול? לא רוצה רעב. למה אתה לא רוצה להיות רעב? לא רוצה כלים. אוקיי. אוקיי, אוקיי. עכשיו, דוגמה, דוגמה. האם הסיבה היחידה שאתה רוצה לאכול היא רק בגלל שאתה לא רוצה להיות רעב? זאת האמת? או שיש עוד סיבות נוספות שלא פירטת אותם כאן? יש עוד סיבות, טעים. ולמה אתה רוצה שזה יהיה טעים? לא יודע. אוקיי. האם אתה... אין לך שמץ של מושג קלוש, למה אתה רוצה שזה יהיה טעים? לא. מה לא? לא יודע. אוקיי, האם זה שתי הסיבות היחידות שאתה רוצה לאכול בגלל שזה טעים, ובגלל שאני לא רוצה להיות רעב? נכון. אין עוד סיבות? לא. כמו לדוגמה נגיד שעמום, כמו לדוגמה ריגוש, כמו כל מיני סיבות. מה חסר סיבות למה לאכול? אני לא מרגיש אותם שאני אוכל. בכלל לא מרגיש אותם, אין כאילו שום קשר אליך ולסיבות האלה. לא, מה זה משנה אבל? אולי הם השורשים. אבל גם אם אני אחקור את השורשים ההם, עדיין אני אגיע לזה. אוקיי, בוא נתקדם. הנה, אתה אומר, אני מאמין שאם אני אחקור אותם אני לא יודע. לא, למה מאמין? אם אתה תמשיך עם הכאב, למה אתה לא רוצה כאב? מה זה אם אתה תמשיך? אתה המשכת ובגיעת עד לסוף? כן, כן. ואתה לא יודע. בכולם, בכל הנתיבים עשית את זה? גם על השעמום, גם על הריגוש, גם על הטעים. לא, אבל מה זה משנה? הנה, זו התשובה. למה זה משנה? אני אסביר לך. גם שאני מגיע, אני לא יודע, אני לא מרגיש שזה מקדם אותך. כי ככה, אתה רק מאמין שאתה לא יודע. הנה, וגם יש הבדל, ככה אתה רק מאמין שאתה לא יודע. תראה, אני אסביר לך מה הכוונה לא יודע. יש שני לא יודע. יש... נגיד שמישהו אומר לך, אתה חייב לי כסף. אתה אומר לו, למה אתה רוצה שאני חייב לך כסף? כי כתוב אצלי. לא, מי כתב את זה אצלך? אבל מה זאת אומרת? הוא אומר לך מה זאת אומרת, זה הופיע אצלי באומן. אתה אומר לו, מה אני הופיע אצלך באומן? אבל איך זה קשור אליי? כאילו איך זה הופיע באומן? זאת אומרת, תקשיב, אני לא יודע. אוקיי, אבל שאלה לי בקשת הכסף. לא, סליחה, מה זאת אומרת? אבל איפה החתימה שלי? תראה, אני לא יודע, אבל שלם את הכסף. עכשיו, ויש בן אדם אחר שאומר, וואלה, באמת לא יודע. אוקיי, לא יודע, חף מפשע. יש גם בלא יודע סוגים שלא יודע. יש, אני בטוח שאני רוצה את זה, ואני לא יודע למה. יש, וואלה, בדקתי, וואלה, אני באמת לא יודע אם אני רוצה את זה בכלל. זה משהו אחר. תמיד הכוונה. לדוגמה, נגיד שמישהו אומר לך, אתה רוצה עכשיו, נגיד, תן דוגמה, מה אתה חושב שאתה רוצה? מה אני רוצה? אהבה. אהבה, אוקיי. נגיד שאומר לך, אתה רוצה אהבה? כן, רוצה אהבה, אוקיי. אם אתה תשב ותחקור את הנושא, ואיריה, למה אני רוצה אהבה? למה זה? למה זה? יכול להיות, אני אשאל לך, תגיד, אתה רוצה אהבה? וואלה, לא יודע אם אני רוצה אהבה. אבל זה תהיה תשובה אמיתית שלא יודע, לא תשובה של, לא, אני לא יודע, אבל אני רוצה. לא, אתה באמת לא יודע. נו, אז איך לחוש את זה באמת? על ידי שאתה חוקר יותר עד, תראה, ההיגיון אומר שזה לא הגיוני שתרצה משהו, כי בסוף הכל אחד. ההיגיון. ההיגיון אומר שלא הגיוני לרצות משהו יותר מהדבר אחר, כי בסוף הכל אחד. בסדר, זה היגיון. עכשיו, שבוא נחשוף את זה. זאת אומרת, אוקיי, אם זאת האמת, אז בוא נחשוף את זה. אז אני טוען שאם אתה תיקח רצון, תחקור אותו עוד ועוד ועוד ועוד, אתה בסוף תראה שאין הבדל, ואז תגיד, וואלה, אני באמת לא יודע אם אני רוצה את זה או לא. אבל אז אתה באמת תחווה, אני באמת, אגיד לך, אתה רוצה את זה? תגיד, לא יודע. זה לא רק אני לא יודע למה אני רוצה את זה, אלא אני לא יודע האם אני רוצה את זה. יש, אני רוצה את זה, ואני לא יודע למה. יש, אני לא יודע האם אני רוצה את זה, זה לא יותר פנימי. יש, אני רוצה את זה, ואני לא יודע למה. ויש, אני לא יודע האם אני רוצה את זה. איך מגיעים לה, אם אני רוצה? קרה פעם שרצית משהו, ואחרי שחקרת אותו, אמרת, וואלה, אני לא בטוח שאני רוצה את זה בכלל. לא. אפילו כל החיים שלך לא קרה שרצית משהו, ואז בדקת, בדקת, אמרת, וואלה, אני לא יודע אם אני רוצה לקנות את זה. לא. שאומרים את הילד שהפעו לזבור 7 שנים איזה מקצוע, בסוף שהגיעו איתם תעודה, אני לא אוהב את זה. נלדת אתמול, לא ברצינות. רצית משהו, קיבלת ואז אמרת, לא, זה לא, זה לא. לא, עוד מקרה אחר, נגיד רצית לרכוש, רצית לנסוע לאיזה טיול, אמרו לך, בא לאיזה טיול? כן. אז נכנסת לאינטרנט, ראית את החזית מזג האוויר, ראית זה, ראית זה, אמרו לך, טוב, אתה בא לטיול? זהו, אבל אני לא יודע אם אני רוצה לקפוץ. לא קרה לך כזה דבר. רגע, אבל לפני כן, רגע, אז מה ההבדל? אני רוצה לקפוץ, אבל אני לא יודע למה, או אני לא יודע אם אני רוצה לקפוץ? זה אני לא יודע אם אני רוצה לקפוץ בכלל, נכון? נכון? נכון. איך הגעת לזה? כי חקרת וחקרת וחקרת וחקרת, ואני אגיד, וואלה, אני באמת לא יודע אם אני רוצה את זה. ללא יודע, כזה אתה צריך להגיע.
לא, אני, לא, בסדר, אני אקפוץ, ואני לא יודע למה. לא, זה טיפש. יש, בוא נחקור, ועד שתגלה, שוואלה, באמת אני לא יודע למה, אני בכלל לא יודע אם אני רוצה את זה בכלל. שואל למה, אתה בעצם שואל למה אני רוצה את זה, לא האם אני בכלל רוצה את זה, לא? כל פעם אחרי אתה שואל למה, אתה שואל רגע, אבל אדם רוצה את זה? למה? רגע, אדם רוצה את זה? אוקיי, אז אם אני לא בטוח, אז למה? אז אני אדם רוצה את זה? אז וואלה, לא יודע. לא, זה לא יודע, זה... תראה, דרך אגב, יש עוד דרך להגיע ללא יודע אם אני רוצה את זה או לא. אתה יודע שאתה גם רוצה את החסרונות של זה, את החסרונות של זה. ניסיתי את זה, זה לא עובד. לך. את צודקת, את צודקת. ניסיתי, זה לא עובד. מצאתי ים חסרונות. לא עובד או לא עבד? לא עבד. כי אם זה לא עובד, אז אין טעם לנסות עוד פעם. לא עבד. אבל את לא עבד מה אמרתי, אני אסביר בדיוק מה אמרתי. גיד, אני רוצה אהבה. דוגמה. איך אתה מגיע למצב שאתה אומר, ששואלים אותך, אתה רוצה אהבה? אתה אומר, לא יודע. לא אני רוצה אהבה ואני לא יודע למה, אלא אני לא יודע אם אני רוצה אהבה. איך? אם אתה תתחיל למצוא מה הדברים הרעים באהבה, ומה הדברים הטובים בשנאה, ואתה תחפור ותחפור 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 ותחפור, ואתה בסוף ב-100% תמצא חסרונות בדיוק כמו יתרונות, כי היגיון אומר שבסוף הכל מאותו שורש, בסוף הכל אמור לתך, בסוף זה אמור להיות לא משנה. אם אתה תחפור, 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 אז אתה תראה את כל החסרונות שיש באהבה, הרי כל הסבל הזה בעולם מבוסס על אהבה. ראית פעם מישהו שסובל לא בגלל אהבה? הרי הסיבה שיש בעולם סבל זה בגלל אהבה. מה זה סבל? אהבה, את ההפך. מה תלוי לסבל? באהבה, את ההפך. למה נגיד אדם סובל שהוא חולה? בגלל שהוא אוהב להיות בריא. למה אדם סובל שמרביצים לו? כי אוהב שלא מרביצים לו. כל הסבל בעולם מוסס על אהבה. אבל למה נגיד אוהב ולא מעדיף? כל סבל בעולם מוסס על אהבה. כל הרוע בעולם מושתת על אהבה. קשה לי במילה אהבה. אם נגיד איתה רק עם סינה, לא היית סובל בכלל. אתה רוצה אהבה? אתה עוד רוצה אהבה? צ'יק צ'ק. צ'יק צ'ק הוא מצא חסרונות. אתה לא באמת חווה את זה, נו. מה אני לא חווה את זה? אהבה זה תלות. מה, זה תלוי לא בעצמך. לא תלות, לא התלות. אתה אומר, זה תלות, אבל לפחות זה נותן בונוס. לא תלות, אהבה זה סבל. המילה נרדפת של אהבה זה סבל. תראה, כשהסבל רוצה לפגוש אותך, הוא אומר לך, בוא, אני מציע לך אהבה. היה רב אחד לדוגמה, שנפטר לאחרונה, שפרסמו שהוא אהב מלא אנשים, והוא אהב, מכירים? רב אחד, מאיפה שהוא? אוקיי. רב ושם, אהב, הוא אהב, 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 מאיפה הייתה לו כל כך הרבה אהבה? מאיפה הייתה לו כל כך הרבה אהבה? כי הוא סבל המון. למה בן אדם כל הזמן אוהב, אוהב, אוהב? כדי לברוח מתחושות של סבל. אם אתה כל כך סובל, אז אתה מנסה לאהוב. למה אתה כל הזמן מנסה להגיד, אני אוהב, אני אוהב, אני אוהב? מה, לא טוב לך? אלא מה, פשוט רע לו כל כך, אז הוא צריך לאהוב. שמישהו אומר, אני אוהב, אני אוהב, אני אוהב, כנראה שהוא לא באמת אוהב, אחרי למה כמובן צריך לפמפם את זה שאתה אוהב? כאילו, מה נסגר איתך? אלא מה, כאילו מה, אתה לא מסוגל לסנוק קצת? מה נסגר איתך? תהיה בן אדם. לא, אני אוהב, אני אוהב. האהבה היא מעידה לסבל, על דיכאון, על חוסר משמעות, אז מרוב סבל הוא כבר התחיל לאהוב, כדי להדחיק את הסבל של עצמו. כי זה לא שלמות להיות רק באהבה. מה זה אהבה? מה הדבר הזה אהבה? אבל האהבה, עכשיו אני מקצין את זה לכיוון הפוך, האהבה זה הדבר הכי רע בעולם. אין בעולם דבר רע אחד שלא קרה בגלל אהבה. אני מסביר לך עוד פעם, הסבל... אהבה זה רצון, מה זה אהבה? כן, נכון, זה רצון. אתה עכשיו הפכת רצון לאהבה. ואתה עדיין רוצה.